ראינו בסרטון הקודם שכאשר מכפילים או מחלקים מספרים, או עדיף להגיד מדדים, התשובה הסופית צריכה להיות רק כמות של ספרות ערך, כן? כמו המדד עם הכמות הקטנה ביותר של ספרות ערך. וזה מכל המספרים שכפלנו או חילקנו. הנה דוגמה מהירה. אם יש לנו 2.00 כפול אולי 3.5, התשובה שלנו יהיה רק שתי ספרות ערך. כאן יש שתי ספרות ערך וכאן 3, נכון? 2.00 כפול 3.5. זה 7, ואנחנו יכולים לרשום גם 0.1 אחרי הנקודה. 7.0. הגבלנו את התשובה לשתי ספרות ערך משום שזו הכמות הקטנה ביותר של ספרות ערך בכל המספרים שחישבנו. אך כאשר עושים פעולות חיבור או חיסור, זה מקרה אחר. הבה נראה. דוגמה מהעולם האמיתי או הכמעט אמיתי. בווידאו הקודם דיברנו על שטיח וקיבלנו תגובה חכמה. אם אתה מניח שטיח, תמיד תעגל למעלה את המספר, כי אינך רוצה שתהיה לך חתיכה חסרה של שטיח. זה נכון לגבי הנחת שטיח, אבל במתמטיקה, באופן כללי, כך מתעסקים עם ספרות ערך. ההערה נכונה לשטיחים, אנחנו מתעסקים עם מתמטיקה. כאשר אנחנו מחברים או מחסרים, ספרות הערך הללו אינן משמעותיות, כמו הדיוק של המספרים שמחברים. כלומר, כמה ספרות יש אחרי הנקודה העשרונית. לדוגמה, אם עלינו לחבר 1.26 לאולי 2.3. אם פשוט נחבר את שני המספרים כפי שהם, ונניח שאלה מדדים ולכן יש פה 3 ספרות ערך, הצלחנו למדוד עד רמת המאית. כאן יש לנו 2 ספרות ערך, כלומר נרשום כאן 3 ופה 2 ספרות ערך, הצלחנו למדוד פה לרמת העשירית וכאן נרשום לרמת המאית. זו הרמה העשירית, כן? כאשר מחברים או מחסרים ערכים, התשובה, למשל במקרה הזה, אם נחבר את שני המספרים נקבל 3.56. ועבור התוצאה של המשוואה, לא נספור את כמות ספרות הערך. לא נספור לדוגמה שיש פה שתי ספרות ערך. התשובה יכולה להיות מדויקת ברמת דיוק הפחותה בין כל המספרים שחיברנו והחסרנו. במקרה שלנו 2.3. הגענו לרמת דיוק של עשירית, לכן בתשובה שלנו נגיע לרמת דיוק של עשירית. נעגל את זה, יש לנו 6 פה, לכן נעגל למעלה. כן, אם משמעותי לנו ספרות הערך, נעגל ל-3.6. במקרה זה, זה הצליח משום שלשני אלה יש שתי ספרות ערך. אבל למשל, יש שם טעות, זה לא 3.7. בדוגמה האחרת, יכול להיות 1.26 ועוד 102.3. והתשובה היא כמובן 103.56. במקרה הזה, למספר הזה יש 4 ספרות ערך, ולמספר הזה יש 3 ספרות ערך. אבל בתשובה לא יהיו לנו 3 ספרות ערך, אלא לפי רמת הדיוק המינימלית. במקרה הזה נוכל לדייק רק עד מיקום 1 מהנקודה העשרונית, לכן לעשירית. שוב, נעגל למעלה ל-103.6. כדי להבין את ההיגיון, אבא נעשה דוגמה עם מדידה. נצייר לנו כאן לבנה, נתקן אותה קצת, ונניח שיש לנו סרט מדידה, שבו אנחנו יכולים למדוד עד רמת הסנטימטר, ויוצא לנו 2.09 מטר. נניח שיש לנו עוד לבנה, זו הלבנה השנייה שלנו, נדמיין שכעת יש לנו מכשיר מדידה מדויק עוד יותר, שמודד עד רמת המילימטר. מדדנו כאן את הערך של 1.901 מטר. מדדנו עד רמת המילימטר. נניח שמדידות היו לפני זמן רב ואין לנו יכולת למדוד אותם שנית. מישהו שואל אותנו, מה יהיה הגובה אם נניח את הלבנה הכחולה על הלבנה הכתומה? אם לא חשוב לנו ספרות ערך ורמת דיוק, פשוט נחבר את הערכים כפי שהם. נחבר את ה-1.901 ועוד ה-2.09. נרשום את המשוואה כאן. יש לנו 1.901 ועוד
2.09, התוצאה היא, רגע, 1 ועוד כלום זה 1, 0 ועוד 9 זה 9, 9 ועוד 0 זה 9, צייר נקודה, ו-1 ועוד 2 זה 3. וכך, התשובה היא 3.991, נכון? הבעיה בייצוג הזה היא שהתשובה אינה מייצגת את רמת דיוק המדידה. מדוע? אם נתאר את גובה המגדל כ-3.991 מטר, אנחנו מכריזים שהצלחנו למדוד את גובה המגדל בדיוק של מילימטר. אך האמת היא שהצלחנו למדוד רק חלק מהמגדל ברמת דיוק של מילימטר. את החלק השני מדדנו רק עד רמת הסנטימטר. כדי להבהיר שהמדידה שלנו מדויקת רק עד רמת הסנטימטר, אנו נייצג את התשובה שלנו ברמת דיוק זהה לרמת דיוק הפחותה מבין מה שמדדנו. כאן רמת הדיוק היא למאיות, אז גם התשובה נעגל לרמת המאיות. משום שאחד נמוך יותר מ-5, נעגל למטה. כדי לייצג את מה שאנחנו באמת יודעים על המגדל, עקב המדידה שלנו, נכתוב 3.99 מטר. כדאי להבין שהכלל מתאים גם כאשר אין נקודה עשרונית בתרגיל. אם לדוגמה נשאל, או בעצם נמדוד, מדדנו בניין. עד רמת דיוק של 10 רגל. דנו שהבית הוא בגובה 350 רגל. רגל זאת יחידת אורך בריטית, זה לא משנה לתרגיל, זה מה שאני מנסה להבהיר. נדמיין שיש יצרן של אנטניות רדיו או מגדלים לשידור, לא משנה, והיצרן מדד את האנטנה שלו עד לרמת הרגל. בקטלוג האנטנה שלהם היא 8 רגל. שימו לב, כאן מדדנו עד רמה של 10 רגל, וכאן ברמת דיוק של יחידת רגל. אם אתם זוכרים, ציינו שאם אין נקודה בסוף המספר, הייצוג הזה אינו חד משמעי. אולי מדדנו כאן עד רמת היחידה, ואולי עד רמת העשרות. לכן, דרך טובה יותר לייצג את המדד הזה במקום 350 רגל, זה 3.5 כפול 10 בריבוע רגל. כאשר רושמים את המספר בסימון מדעי, זה מבהיר את כמות ספרות הערך. ישנן רק שני ספרות ערך כאן, מדדנו עד העשרות. עוד צורה של ייצוג, רושמים 350 עם קו מעל ספרת הערך האחרונה, או מתקו מתחתיה. אלו הן שתי צורות לייצג נכונה את המספר הזה, כאשר סימון מדעי הוא הכי ברור והכי נפוץ. לכן אם מדדנו רק בדיוק של 10 רגל, ושאלו אותנו מה הגובה של הבניין עם האנטנה, אינסטינקטיבית נחבר את ה-350 וה-8 ונקבל 358 רגל. זה הבניין ועוד האנטנה שקנינו, ביחד 358 רגל. אך שוב, אנחנו לא מייצגים נכונה את המדד. משום שנראה על פניו שמדדנו הכל ברמת היחידה. אך רק את האנטנה מדדו ברמת היחידה, לכן כדי שלייצג את התשובה ברמת הדיוק של המדידה שבאמת התבצעה, נצטרך לעגל את התשובה לעשרות. כי זו הייתה רמת המדידה שלנו של הבניין. יש לנו כאן 8, שזה יותר מ-5, לכן נעגל למעלה. התשובה תהיה 360 רגל. נגיד, הבניין הוא בערך 360 רגל. אפילו התשובה הזו אינה חד משמעית. נוסיף קו כדי לייצג את ספרת הערך האחרונה ורמת הדיוק שלנו. או שנייצג את התשובה בעזרת סימון מדעי כ-3.6 כפול 10 בריבוע. זה מבהיר שיש לנו רק שתי ספרות ערך כאן. סיימנו, מקווה שנהנית.